אני רוצה להגיד לחיילים, דרו לכם, שמו עצה שלי. לא עצה שלי, אני יכול לייעץ עצות, שמו עצה של חז"ל. חז"ל אומרים שעם ישראל יוצאים למלחמה, היה כהן משוח מלחמה, היה ניגש, ודיברו הכהנים אל העם. שמע ישראל, אתם כרבים היום במלחמה על אויביכם, אל ירח לבבכם, אל תיראון ואל תערצו מפניהם. אומרים חז"ל, למה אומר הכהן לשון של שמע ישראל? מה זה הלשון הזאת, שמע ישראל? אומרים חז"ל, שמע ישראל, רצה כהן לומר להם לעם ישראל, דעו לכם, כך אמר הבורא יתברך, אפילו אין בידכם תורה, אין בידכם מצוות, אין בידכם מעשים טובים, אין. ואין לכם אלא זכות של שמע ישראל שאתם קוראים שחרית וערבית, אתם מנצחים במלחמה. אני רוצה לפנות לכל חייל, תקשיב לי טוב. תראה מה זה, תשלום כזה קטן בעד חיים, קריאת שמע שחרית וערבית. זה מחזיק את המלחמה שאתה נכנס חי ויוצא חי ומצליח במלחמה. אפילו אין לכם אלא את זה. כך גמרא אומרת. אומרת הגמרא, ומכאן תדע, כך גמרא בסוטה, מכאן תדע למה כתוב אצל גוליית הפלישתי. תראו כמה שגוליית היה פלישתי והיה גוי והיה... אז היו גויים ש... אנחנו לא מבינים, רבותיי, גויים, אז זה לא... זה הרבה יותר, לצערי אני אומר את זה, כן, מאנשים בממשלה היום. הם, אמן, אמן ידע הרבה יותר מכל אלה שבממשלה שאין להם דת, פי מיליון מהם תורה וידע מה כוח של תורה. הוא הלך לבדוק מה קורה עם ילדי ישראל אם הם לומדים תורה. אמר, ראה אותם לומדים, אמר, הלך עליהם, לא הצליח. כך אמר, אמר. אתם מבינים על מה אני מדבר? גוליית הפלישתי, ויצא השכם והערב, מה הוא עשה? היה מחרף מערכות אלוקים חיים, בר מינה. שואלת הגמרא, למה השכם והערב? למה לא בא, אני יודע מה, בבוקר, בצהריים, בבוקר ובצהריים, בצהריים ולפנות ערב. אומרת הגמרא, השכם והערב, כי הוא ידע את הסוד של עם ישראל. שאם הם יקראו קריאת שמע הם ינצחו, בא בשחרית להפריע להם לקרוא קריאת שמע של שחרית, והערב להפריע להם לקרוא קריאת שמע של ערבית. אתם מבינים? הוא רוצה לחבל את כלי המלחמה שלנו. אני רוצה לומר לכל חייל, ולכל אזרח, תדעו לכם, אנחנו נקרא שמע ישראל, זה לא רק החיילים, אנחנו עם ישראל נקפיד על קריאת שמע, שחרית וערבית, ובשוכבך ובקומך. תדעו לכם שאנחנו נצח את המלחמה הזאת בענק, יותר ממה שאנשים מדמיינים. יהיו פה ניסים שאף אחד לא מדמיין לעצמו. רבותיי, לקחת את העצות של התורה, אמינו לי,